פרופסור זליכה, בוא נדבר שוב על הריטואל הקבוע של תקציב משרד הביטחון. שוב מאיימים, גם זה וגם אומר בוגי, שאימונים יופסקו כי לא היה לו כסף. שוב מאיימים ולרוב מצליחים, זה יצליח גם הפעם? תראו, האיומים האלה נועדו להפחיד אותנו בדיוק בלקח המרכזי של מלחמת לבנון השנייה, שבו הצבא כשל עקב חוסר אימונים. הציבור זוכר זאת, הצבא יודע שהציבור זוכר זאת, ולכן הוא מנסה להפחיד גם את הציבור, ובאמצעות הציבור את ראש הממשלה, ואת שר האוצר כנראה. אבל ראש הממשלה ושר האוצר אסור להם להיכנע. תקציב הביטחון הוא גדול מספיק. בעיקר כסף אדוני נמצא, אם אני לא טועה, במשכורת, למעלה ממחצית. שם, נכון? למעלה ממחצית מתקציב הביטחון נמצא בשכר, בפנסיה, ובסעיף הקדוש שאולי הגיע הזמן גם לגעת בו במידה מסוימת, וזה התקציב של נכי צה"ל ומשפחות אלמנות צה"ל. אני לא הייתי נוגעת בדבר הזה. אני חושב שהמדינה שלנו הגיעה לסיטואציה שבה המשק במיתון כבד. כל שקל שיתווסף לתקציב הביטחון, או בעלת מיסים ממומן, או בקיצוץ נוסף בשירותים החברתיים. זו הסמיכה, זו האלטרנטיבה, אין אחרת. ולכן, כאשר משק נמצא במיתון והוא לא מסוגל לממן תוספות, אז אנחנו צריכים להעלות את השאלה, מה חשוב יותר? כסף לעיוורים, כסף להוספסים, או כסף לעוד אימון, או כסף לעוד שכר ועוד פנסיה. אדוני, אתה יכול לספר לנו כמה פנסיה שלך, אתה אדוני החופשה, מה שלקרה. אולי תרשה לי סליחה, עוד משפט אחד. צריך לזכור גם ש-70% מהשכירים במשק מקבלים 9,000 שקל ברוטו ומטה. כמה 70% מהשכירים במשרד הביטחון מקבלים? כמה 70% מהשכירים בצבא, שרובם לא אנשים קרביים, צריך לזכור את זה. רוב הצבא הוא צבא של שכירים. אבל בוא נתחיל מהפנסיות. השכר הממוצע בצבא הוא הרבה יותר גבוה מהשכר הממוצע במשק. מה המשמעות של כך? שיש לנו צבא, שיש לו מדינה שמאמנת אותו במקום הפוך. אוקיי. אני רוצה... מה הפנס? אתה יכול לספר? 60% משל דן רונן. אני חושב שאני אפתיע אותך פה לרעה, אבל אני לא חושב שזה עניין אישי פה. אני רוצה להגיד את הדברים הבאים. תראה, הצבא די מבין שבעוד שהסמכות נמצאת בממשלה, האחריות מוטלת על כתפי הצבא, ואת זה אפשר לראות בכל ועדות החקירה לדורותיהם. ביום כיפור, אני חושב שדן רונן יסכים איתי, הממשלה לא עושה את עבודתה. הממשלה צריכה להגיד לצהל באופן ברור, או למערכת הביטחון. אחד, מהו ביטחון סביר? מה אני מצפה שתספק לתמורת התקציב? היא נמנעת מלומר את זה. היא נמנעת מלכונן תפיסת ביטחון כתובה ומעודכנת למדינת ישראל. היא לא אומרת לצהל האם היא מצפה ממנו להתמודד רק עם חמאס וחיזבאללה, או שהיא רוצה שיפתח עין וישים תשומות מודיעיניות ואוויריות על מצרים, על תהפוכות בירדן וכן הלאה. זאת רשלנות של הדרג המדיני. עכשיו, אני טוען דבר כזה, יש הרבה מה להתייעל בצבא, והצבא מתייעל, אבל צריך לזכור, מדברים פה על הפנסיות ועל אנשי הקבע, בואו נדבר על זה שנייה אחת. לקחו מאנשי הקבע את הפנסיה התקציבית. אוקיי. לקחו מהם את הביטחון התעסוקתי, אפשר לפטר אותם? כולם היום במשק. אפשר לפטר אותם. לא, אי אפשר את כולם. לא יודע, אני רואה את הנמלים, אני רואה את חשוב, לא חשוב, לא את כולם אפשר לפטר. אתם יודעים איזה שאי אפשר. לא, אתה יודע מה קורה בשוק התקשורת. אני גם לא רוצה שנעשה השוואה. אנשי הקבע, אנשי הצבא, לפחות בחלק מהמערכים, קשה לעשות הבחנה מהו לוחם ומהו לוחם סייבר, ומי יותר חיוני מהמודיעין וכן הלאה. לקחו מהם את הביטחון התעסוקתי, את היציבות התעסוקתית, לקחו להם את הפנסיה התקציבית, העלו את גיל הפרישה. המטה הכללי של היום מבוגר בשש שנים מהמטה הכללי של לפני 10 שנים. לקחו להם גם קצת את הכבוד ברחובות. סליחה, יוצאים פנסיונרים מהצבא בגיל מאוד מאוד צעיר. יוצאים היום בגיל יותר מאוד מבוגר. מאוד רוצים אותם בשוק. אני לא חושב שהצבא, לא אצלנו ולא בעולם, אני ראיתי את המצעד של צבא רוסיה, אנחנו לא רוצים אלופי פיקוד בגיל 75, ואנחנו לא רוצים אגדים בגיל 50, למרות שאני אומר, הצבא יתבגר. אנחנו לא רוצים לשלם לבן אדם שעובד בעוד מקום ועוד מקום וצובר עוד כסף. אבל אני רוצה להגיד לך עוד דבר. תראי, יש היגיון בקריירה השנייה לאנשי צבא, למרות שהם מתקשים מאוד היום ליישם אותה ברובם. אני יכול להגיד לך שיש לא מעט אלופים ותתי אלופים שלא מוצאים את מקומם בחיים האזרחיים, מאלף ואחת סיבות שלא ניכנס אליהם עכשיו. אבל אני רוצה לחזור רגע לתרגיל העורף. אני חושב שביטול התרגיל הוא צעד לא נכון. הוא יכול להיות שהוא יוצר תהודה ומפנה קשר וגורם לדיונים באולפנים. אני יכול לקבוע ש-12 מיליון שקלים בממדים של תקציב הביטחון, זה לא משהו שהרמטכ"ל צריך אישור השר. 12 מיליון שקלים זה הרבה כסף מצד אחד, מצד שני במערכת כזאת גדולה זה לא הרבה כסף. מה עוד שהמקורות שלהם גדולים? עכשיו תראה. התקציב קיים, לא רק זה שהתקציב קיים, זה תקשורת ודוברות ישנה. תרגיל העורף צריך להתקיים.
וראש הממשלה צריך להורות לקיים אותו, גם מהמטוס, מהטלפון הלווייני שיש לו, לקיים אותו. ואם מערכת הביטחון או משרד הביטחון צריכים עוד חודש להתארגנות ולדחות אותו בחודש, שידחו אותו בחודש כדי לקלוט את המערכות של המשרד להגנת העורף, זה לא בסדר. אבל שבאים לדון על תקציב הביטחון צריך להבין, אף אחד לא אומר לצבא מה הוא ביטחון סביר, מה מצפים ממנו. יש תחושה שמצפים ממנו להכל ולא אומרים לו את זה. והוא מבין שבוועדות החקירה הוא נושא באחריות. עכשיו תראה עוד דבר. השאלה מה הוא ביטחון? האם בניית גדר במצרים זה תקציב הביטחון? האם בניית ערי מקלט לאסירים הדרפורים זה תקציב הביטחון? והאם בניית עיר הבדים זה תקציב הביטחון? והאם לימוד שפות זה תקציב הביטחון? צריך גם מהו ביטחון? האם הצבא גם אחראי על הביטחון הלאומי או לא? ודבר אחרון, צריך בסוף ראש הממשלה מכריע לטובת הביטחון. Okay. יש לו טראומה אישית מהתקופה של השר האוצר ובכלל. Okay. יש ועדת לוקר שעובדת עכשיו, ועדה רצינית מאוד. צריך שהיא תקבל החלטות, שהממשלה תאשר אותן, ואולי אפילו לשים אותן בחיים. ושיהיה ראש ממשלה ושר אוצר עמית שיבצעו זה, ולשאול אותך האם הגענו למקום שיש פה ראש ממשלה ושר אוצר שיעשו באמת רפורמה או מהפכה בה בתקציב הביטחון, או שאנחנו לעד המשיך ללרלר על הדבר הזה? אני אסתפק בכך שתקציב הביטחון יוקפא בערכו הריאלי. אין לי יומרות, גם זה לא יקרה, אתה אומר. אין לי יומרות לעשות קיצוץ משמעותי בתקציב הביטחון. אני גם לא באמת סבור שהם מסוגלים לעשות זו, בוודאי כאשר הנושא הקדוש של תקציב אלמנות צהל ונכי צהל מוגן, וכאשר מסרבים לפגוע רטרואקטיבית בפנסיונרים של הצבא, כמו לגבות מהם דמי ניהול, כמו שכולנו משלמים על הפנסיה שלנו. למה את זה? לדעתי משלמים כבר כמה שנים. מאוד נמוך. לא בקי. מאוד מאוד נמוך, אם בכלל. אז כל עוד לא נוגעים בזה, אפשר להסתפק בכך שהתקציב הזה יוקפא בערכו הריאלי. וזה יהיה הישג משמעותי, הישג דומה לכך, השגנו בזמנו בשנים 2003-2005, וזה תרם תרומה משמעותית. תראה, עלות של שר 5 זה לא עלות של שר 4 וחצי, ועלות של לוחמה והגנה בסייבר זה עלות אחרת, והפעלת לוויין באוויר היום כדי שלא יהיה לנו חושך אסטרטגי, העלות היא שונה. יש פה תמורות בזמן. מה שגדל בתקציב הביטחון זה לא זה. בעיקר גדלים הסעיפים של שכר ופנסיה, וכפי שאמרתי גם קצבאות לנכי צהל ואלמנות צהל. אלה הם שלושת הסעיפים שהולכים ומתבדרים, ומתי שהוא יצטרכו לגעת. אני חושב שכדאי אולי לשים עוד סוגיה. דיברת ככה בחטף גיא על הנושא של סגירת המשרד להגנת העורף. זו תקלה של חוסר יכולת קבלת החלטה או הכרעה בין שני שרים, בין שר הביטחון לשר להגנת העורף. זה שהמשרד הזה ייסגר, אני אומר לכם, ואני קובע. לא, זאת הכרעה לטובת שר הביטחון, מה זאת אומרת? הוא הכריע. נו, בוודאי, אם המשרד הזה ייסגר. מזה שהוא לא החליט. המשמעות היא שעורף מדינת ישראל, ואני קובע את זה, כמי שהיה מפקד הצפון במלחמת לבנון השנייה, כמי שהיה מנכ"ל המשרד להגנת העורף, שמכיר היטב מה המשמעות של משרד עצמאי, תקציב עצמאי ושר עצמאי, זה יהיה בפירוש ביטוי של פגיעה מוחשית ממשית בביטחון של העורף של מדינת ישראל. ולכן אני החלטתי מיליון שקל תפעול למשרד שלכם ועוד מיליונים שקל. יש תקציב עצמאי ויש מספיק תקציב לפרויקטים במשרד. לכן אומר דחיית התרגיל, תקלה, זה שוט כלפי האוצר כדי להשיג הישג. אסור שזה יקרה. תמיד שאלנו, האם למדינה הזאת יש משרד הביטחון, או שמשרד הביטחון יש לו מדינה? זאת שאלה שצריך לשים אותה על השולחן. אסור לדחות את התרגיל, נקודה. עוד משפט אחד משהו בנושא אחר, אבל איכשהו הכל כן קשור. שכר המינימום, ברעיון להעלות אותו עכשיו ל-50 שקלים, או שאני יכולים באספמיה? זה דבר שלא יקרה לעולם. בשעה. תראו, זה שצריך להעלות את שכר המינימום, זה די ברור. אפילו לא צריך לעשות על זה דיון. אבל כל עוד המדיניות הכלכלית לא תומכת בצמיחה של המשק, אז היא לא תומכת בצמיחת השכר, וודאי וודאי היא לא תומכת בצמיחת שכר המינימום. וצריך לזכור, תחת המדיניות הכלכלית הנוכחית יש לחצים קשים על ירידות שכר. והתוצאה היא שבנינו פה שוק של מעסיקים, שבו הכוח של המעסיקים הרבה יותר גדול מהכוח של המועסקים. וכתוצאה מכך, רבים ממקבלי שכר המינימום הנוכחי בכלל לא מקבלים את זכויותיהם החוקיות. כך שאם אתה תעלה את שכר המינימום להלכה בחוק, זה לא יבוא לידי ביטוי בשטח. רוב מקבלי שכר המינימום לא יקבלו את זה. יקצצו את זה עוד דרך זה שיגידו לך, אתה לא מקבל שעות חופש או הבראה או פנסיה. זה מוגן בחוק, והחוק לא השתפר, אבל עדיין לא מקוים. רבים ממקבלי שכר המינימום זכויותיהם החוקיות מופרות. זה 30. 30, לא 50. כן, עכשיו שווייץ,
היה משלום בשוויץ. גם זה לא יקרה, כי זו הצעה של האופוזיציה כנראה, אז בכל מקרה אתה יכול להיפרד מהרעיון הזה. אני יכולה לשאול את מר בנייהו, מה שלומך בימים האלה? אני רוצה להגדיל. איך נראה לכם? אז אני רוצה להגדיל ולומר שיש כעס עצום בפייסבוק, אתה מכיר את זה בטח, על זה שבכלל אנחנו מערכים אותך. כעס עצום. אז בוא רק שתף אותנו במה שעברת. אני מודה שהלילה שבוע עצרו אותך, נכנסתי לסוג של הלם. לא, מכך שאמרתי, אוקיי, כנראה איש עשה משהו שמצדיק. האיש נחקר, כתוב לנו, תחת אזהרה, פגע באושיות השלטון, עדיין. לא, לא פגעתי בכלום, נחקרתי באמת תחת.